ויוסף הורד מצרימה, ויקנהו פוטיפר סריס פרעה, שר הטבחים, איש מצרי מיד הישמעאלים, אשר הורידוהו שמה. ויהי אדוני את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. וירא אדוניו כי אדוני איתו, וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. וימצא יוסף חן בעיניו, וישרת אותו, ויפקידהו על ביתו, וכל יש לו נתן בידו. ויהי מאז הפקיד אותו בביתו, ועל כל אשר יש לו, ויברך אדוני את בית המצרי בגלל יוסף, ויהי ברכת אדוני בכל אשר יש לו בבית ובשדה. ויעזוב כל אשר לו ביד יוסף, ולא ידע איתו מאומה, כי אם הלחם אשר הוא אוכל, ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף, ותאמר שכבה עמי. וימאן, ויאמר אל אשת אדוניו, הן אדוני, לא ידע איתי מה בבית, וכל אשר יש לו נתן בידי. איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה. כי אם אותך באשר את אשתו, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוהים? ויהי כדברה אל יוסף יום יום, ולא שמע אליה, לשכב אצלה, להיות עמה. ויהי כהיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, ואין איש מאנשי הבית שם בבית. ותתפסהו בבגדו לאמור, שכבה עמי. ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. ויהי כראותה כי עזב בגדו בידה, וינוס החוצה, ותקרא לאנשי ביתה, ותאמר להם לאמור, ראו, הביא לנו איש עברי לצחק בנו, בא אלי לשכב עמי, ואקרא בקול גדול. ויהי כשומעו, כי הרימותי קולי, ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס ויצא החוצה. ותנח בגדו אצלה, עד בוא אדוניו אל ביתו, ותדבר אליו כדברים האלה לאמור, בא אלי העבד העברי אשר הבאת לנו לצחק בי. ויהי כהרימי קולי ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס החוצה. ויהי כשמוע אדוניו את דברי אשתו אשר דיברה אליו לאמור, כדברים האלה עשה לי עבדך, וייחר אפו. ויקח אדוני יוסף אותו, ויתנהו אל בית הסוהר, מקום אשר אסירי המלך אסורים. ויהי שם בבית הסוהר. ויהי אדוני את יוסף, וית אליו חסד, וייתן חינו בעיני שר בית הסוהר. וייתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר, ואת כל אשר עושים שם הוא היה עושה. אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו, באשר אדוני איתו, ואשר הוא עושה אדוני מצליח.